from Los Angeles, California, Frankie Perez is back in the mix. In the mix on your radio. Bienvenue à vous toutes et vous tous, c'est In The Mix. Vous connaissez le principe, si vous avez des tapis chez vous, vous les enroulez, vous augmentez le volume de votre radio au maximum, vous écartez les meubles, vous faites de la place et vous fermez les yeux. Vous êtes à Tel Aviv, plus précisément dans la discothèque la plus branchée de Tel Aviv. 26 minutes de musique non-stop sur RCJ. עם הרגשות בצד עד שרגע בחשוב רוצה לחזור לאחור להיות אותו גיבור שמציל אותך כשעצוב זמן עבר ואת לא פה אמרת שהמרחק עושה את שלו חבקתי מבין האצבעות עכשיו את מחזיקה את היד שלו ואני קצת מלוכלך לב שלך כוכב רואה
You're now in the mix with DJ Frankie Perez. אמירן, no more bet.
יש אחד גאון אומר הזמן הוא התרופה תכחי כמעט שכחתי כמה את יפה לא כזה גיבור כמויות של טעויות שאי אפשר לספור בלילות שבועים אני הייתי כמו ציפור מנסה לעוף אבל תמיד רוצה לחזור שאת ושלך מחכה שאלוהים ישלח לך משהו טוב תכווני רחוק אבל תראי שבקרוב כל הרקנות הזאת עומדת לעזוב סוף לשיגעון תרזי את הבגדים פיניתי לך מקום בדיוק כמו בימים שחיינו את החלום בדיוק כמו בימים שחיינו את החלום אז למה שלנו כאן רוקדים לי מזמרות אופן כבד כזה שאי אפשר להיות מחסה את כל מה שיכול להיות ולמה שלנו כאן קוראים עם הכל שמתי
גם לאשר. הנשיא שלנו מתחתן בעוד שבועיים, אז נרים לו מסיבה שלא ישכח. תדאגו לפס מהאישה ליום יומיים, לתאמרו תספרו זה לא חבר זה אח. מתחילה מסיבת הרווקים, סוף שבוע בלי חוקים, בתוך מילה נסרקים כמו תיירים. מדימונה והקריאת שמונה בנו לעשות שכונה, אז לפני החתונה כולם שרים. של אלכוהול המצב רוח על האש חופשי מכל הבלייה קריוקי בגד ים שאף אחד לא ינוח שיירות משטרות להדק את החדורות שמנו את הטלפונים במצב של סיילנט עם האבא אין לכם למה להתקשר כולם מרחים כאינו הם בחוץ לארץ כל מה שיקרה לנו כאן זה אישה תראו אותה רוקדת על השולחן או שיהיו להם
בננה, בנים וגם בנות, גם של מוזמנים, כולם בננים. הנסיכה והנסיך הלילה מתחתנים, יהיו עוד הרוקדת על השולחנות, שיהיו להם עוד השנה בנים וגם בנות. נתן הסידור ודושן ודופן מדהים וסמבות אין מי DJ Frankie Perez. Perez et sa Dream Team. La signature musicale des plus belles réceptions. Après avoir enflammé les plus beaux dance floors américains, de retour des États-Unis pour la réussite de votre événement. En France ou en Israël. Get ready. Info et dispo 01 41 43 25 05. 01 41 43 25 05. Et sur frankyperez.com.